אני דבורה, אמא של דני גונן, נרצח לפני שנתיים, בפיגוע ליד היישוב דולב. כשאנחנו צופים בסרט, אז בערך אנחנו רוצים שהחיים שלנו יהיו כמו בסרט, אבל בסוף היום הסרט הוא החיים שלנו. לא סתם כנראה קראו לבית ספר מעלה מעלה, מכיוון שהוא פשוט העלה אותנו במעלה החיים. בתהליך יצירת סרט, האדם שעבר טראומה כותב את סיפורו האישי. בונה תסריט, מצלם ועורך. עזוב! אתה יודע מה זה לאבד בן? מה, אני לא הבן שלך? הקולנוע בעזרת המצלמה מאפשר לנו להוציא דברים שקשה לנו לומר. הקסם הזה שנועד רוב הזמן לבידור הוא גם כלי לריפוי לבבות. 3, 2, 1, אקשן.